אני חשבתי שזה צ'לו, אבל אתה אומר שלא. כן, אני אמרתי לך, זה ויולה דה גמבה. שגם אני לא יודע מה ההבדל ביניהם, אבל עד שאני אקבל הסבר מפיה של מירנה הרצוג, שהיא מנהלת, מנצחת ומנהלת מוזיקלית, מאנסמבל פניקס בחילים עתיקים, והיא כתבה יצירה שאנחנו נדבר עליה מיד, שנקראת תשוקה ושיגעון. אבל נגיד עליך כמה מילים, אני חושב שמפגש מוזיקלי כזה לא התרחש בעולם. למה? למה אתה אומר? אני הופעתי עם סימפונית, ואני הופעתי... אני בבית גם פה, הכל בסדר. מוזיקה ברוק? באמת? מה שבא ברוך הבא, מוזיקה. מירנה הרצוג, נאמר משהו על הביוגרפיה שלה, שהיא מאוד מעניינת, היא בת לאב יהודי, ברזילאי, שהיגר לברזיל מפולין, ואימא קתולית, ברזילאית, ממוצא לוקסמבורגי, ככה אני שומע. בגיל מסוים היא החליטה שהיא יהודייה, למרות שקיבלה חינוך קתולי, התגיירה ועלתה לארץ עם בעלה, שהוא גם הוא ברזילאי, ופה עוסקת כבר שנים, היא דמות מוכרת מאוד בתחום המוסיקת הברוק. זה מאבק מוזר קצת, לא לנגן ברוק. אני, עכשיו שאתה עשית את הקשר עם הביוגרפיה שלי, אני חושבת שיש משהו משותף, זה לחזור למקורות. הקתולים? אני הלכתי, לא, היהודים. אבא שלי יהודי, ניצול שואה, כן? אז אני, למרות ששלחו אותי לבית ספר הקתולית, אני הרגשתי היטב מאוד מהר שזה לא המקום שלי, כי אמרו לי, הסבירו לי שאבא שלי הולך לגיהנום. אז אני, זה לא התאים לי. אבא שלי היה איש פנטסטי, נדיב, איש שכולם אהבו. אני אומרת, איך בן אדם כזה יכול ללכת לגיהנום? אז אני פשוט החלטתי שאני כמוהו. היית מוזיקאית כמובן, בעלת רכשת חינוך מוזיקלי מסודר מאוד. אבל למה מוזיקת ברוק? אז זה בדיוק, אני רציתי לחזור למשהו שנאבד. אז מה, נגיד, אם אני הייתי מזמינה אותך לארוחה אצלי, אז אני אומרת, היום אני אבשל ברזילאית. אני מביאה מברזיל את הדברים המסוימים, כי אם לא, אני אהיה טעים, אני מקווה, אבל לא אהיה ברזילאי. אז זה התבלינים הברזילאים בדוגמה שלי. אם אני רוצה שאתה תתאום ברוק, אני צריכה קודם כל לשים את האינגרידיאנס. ואוקיי, אף פעם אנחנו לא נגיע בדיוק לכל הידע, אבל כאשר אנחנו מתקרבים, הדברים שאנחנו מגלים... אנחנו יכולים להמשיך לפטפט או לנגן. אז אני נותן לך את הבחירה. עוד כמה משפט, רק אני רוצה לומר לפני הכל. את כתבת מחזה שנקרא תשוקה ושיגעון, שיעלה ב-21 בחודש בחיפה, וב-28 בו ברחובות, ב-31 בו בתל אביב, והוא מבוסס על מוזיקה של קומפוזיטרים של תקופת הברוק. נזכיר שם אחד או שניים? פרסל, אנחנו מכירים. יותר מזה אני לא מכיר. כן, כולם... אז מה תשמעי לנו? יצירה מג'ון וילסון, העניין זה ככה, המחזה זה על השיגעון שמאוד מאוד עניין את האנגלים, כי היה בית חולים הפסיכיאטרית, אם אפשר לקרוא אותה, לישונה מאוד קרוב לתיאטרונים. מירנה, תשמיעי כמה צילים, אנחנו ניפרד כבר אתה, ואת כתובות הפרידה אנחנו כבר נקרין על רקע המוסיקה שלך. כמעט לא נותר לנו זמן. אז נראה אם זה... איך הכיוון שלנו. Beauty which all men admire her. זה מאוד אותנטי. אך נשמע כמה צלילים, לא יותר, לא יש כדי לדעת. אנחנו עוברים לבזק החדשות.